קוליס, מגיע תיאגו בועט ליד הקורה. מה קורה להגנה של מכבי נתניה? בועט החוצה. זה עולה טוב, זה עולה טוב! איזו החמצה מהקו! גסי, הוא גם יכול לבעוט מכאן. מעדיף הגבהה, מערב! לא יאומן! זה היה חייב להיכנס, חייב להיכנס. איציק כהן, לא קורה! פשוט לא יאומן! לא נכון, לא יכול להיות מה שקרה פה. לא יכול להיות מה שקרה פה. לא מבין מה קורה פה. זה לא הגיוני כבר, זה מעבר לכדורגל. והסיפור הזה מתחיל להיגמר. מי שנאיבי יקבל את הסתירה בסופו של דבר.